המשחק שלנו מדטה את הדרך. הנה המשחק יוצא לדרך, כדור ראשון של הרומנים. דקות, אשר טישמן לאחרונה. הנה הדנק הזה של עומר טראביץ', הוא כנראה השחקן. הנה הרומנים כבר יוצאים למתפרצת, יובנוביץ' לעוד שלושה. טוב, אמרנו, הבחור שחקן החמישה היחיד. סיבוב טוב. יופי של עבודה. גיבוע גליל מנסים לבסס. צד שני, רומאו טראביס, עושה מזה שתיים קלות. כדור טוב של פרחי. הנה טראביס, חופר, יופי של כדור לקורטני פלס. התקפה טובה של גלבוע. כן, אין לרומנים כל כך הוכיח את עצמו. הנה הוא זורק את זה. שחקן לא רע בכלל, פאוור פורוורד שזורק מבחוץ לא מעט. שנות אחרונות, קורטני פלס כל הדרך, מסיים את זה כמו שרק הוא אוהב. איזשהו סדר. יובנוביץ' קצת כפוי עדיין תשמן מראה שהוא יודע עוד שש שניות יובנוביץ' זה כבר ברמה גבוהה איזה כדור של יובנוביץ' כמובן עושה המנטליות שמה הבחור הזה עושה עבודה ראינו התקפה מסודרת של גלבוע הנה הכדור פנימה לידו קוז'יקרו וסוף סוף התקפה כמו שצריך עד לאיזושהי ירידה ואחרי זה פציעה היד הנקייה של יאן מרטין אז לא מספיק יבזורי מטווח NBA עושה שלשה על הקווים הנה אותה שלשה בדיוק עושה את אותה טעות בצד השני יבזורי עושה את הסל עם הקרש נשמע, לא נח לרגע יבזורי עם יד אחת עושה את השתיים האלו און גדולש קרביץ' בורח החוצה ועושה סל גדול רומני פלס לשלוש על השמירה ריבאונד של קוז'יקרו מכל הבלגן הזה ואידו עושה שתיים חשובות וילך גם אל הקו כן בלי קורטני פלס המאומץ ליובי נותן לטישמן קרדיט והנה יבזורי חוזר לצלוף מחוץ לקש מרטין בפינה מפנים את אידוק את קוז'יקרו יבזורי כמובן ויבזורי חוגג עם שלושה של הפועל גליל עליון של פעם, הבית שלו, ועושה דקות חשובות מאוד עכשיו. יאן מרטין. אין הרבה. לא הפעם לא נכנס גורדון. ליאן מרטין מגיע מאחור. סל ועבירה. כן, דיברנו קודם. עושה יותר ממה שראינו עד היום. יבזורי. טוב. חוגג, הערב של דגן. קבוצה הרבה יותר טובה. ראובן לשלוש, לא נכנס, מרטין מגיע מאחור, גם זה לא טוב. הדור הזה לא נכנס, המשחק מסתיים, גלבוע גליל מנצחת, 91-73, את טימישוארה, גלבוע גליל מבטיחה סופית לפיינל פור של הליגה הבלקנית, וזאת בעצם הייתה המטרה מלכתחילה.